שלום לכל הצופים היקרים שלנו, ושלום רב לנוגי גזית, שאני כל כך שמחה שנפגשו דרכנו. שלום, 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 חיבוק גדול גדול. איזה כיף. אז היום אנחנו ממשיכים בשרשרת הרעיונות שלנו בנושא צו 8 להתעוררות. שמי גיליה זלינגר טואג. אני דיברתי על אותיות הקודש כחלק מסולם בין בורא לנברא, והיום אני מראיינת את נוגי גזית, שהיא מראיינת המכללה לביו-אורגונומי, אשר מחברת גשרים בין שמיים וארץ, ומביאה לאנושות את מתנת הגשר לאהבה. טכניקה טיפולית וספר היוצא ממש בימים אלו, ובהם כלים לריפוי מהסבל האנושי ולהתפתחות של גשרים תודעתיים. נוגי, שאנחנו רואים אותה כאן וממש תכף נשמע אותה, היא מורה ומלווה ותיקה בעולמות האנרגיה, הרגש והמודעות. אבל יותר מכל, נוגי היא אישה שבחרה מתוך כאב החיים לבנות גשר. נוגי מובילה את הידיעה על גשר שמוביל פנימה אל חיבור עמוק לעצמנו, לאהבה ולקבלה. נוגי היא אימא של נועה, זיכרונה לברכה, והסיפור שלה, הסיפור שלהן, הוא גם הסיפור של כולנו. חיפוש אחר משמעות, אהבה ואור בתוך השבר. נוגי תיעדה את המסע המשותף שלהן בספר ביקורים, שעומד לצאת לאור בשם הגשר לאהבה, שבו היא יוצרת גשר, גשר שבין אובדן וכאב לשחרור ושמחה, גשר לחיים מלאי עוצמה, גשר להבנת קדושת החיים. בימים אלו נוגי מעבירה את הקורס שלה החדש, הגשר לאהוב, שאני שמחה להתקלל בו, ללמוד ממנה, ודרכו להכיר את נוגי וקהילתה, ואת הגישה המופלאה והחומלת וחכמה, המבינה לנפש האנוש, ומביאה מזור לחולייו, ואפשור להתמיר את התדר. אז גם אני סקרנית להכירך יותר, נוגי יקרה. אז בואי ספרי לנו בקצרה בבקשה, איך התחיל המסע שלך ומה קורה כיום? אז כמו שאמרת, המסע שלי התחיל כשהבת משותקת המוחין שלי עם לחץ דם מאוד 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 גבוה, הייתה במצב שהיה נראה כאילו שהיא הולכת למות, והרמתי את עיניי למרומים, שאלתי מאיפה יבוא עזרי, והתחלתי ללמוד כל מיני שיטות לא קונבנציונליות, שביניהם את הביו-אורגונומי. המסע הזה הוביל אותי לכל מה שאני יכולה ללמוד בכדי להיטיב עם מצבה. הבנתי שבעולם החומר אני לא אמצא את המזור, ואני צריכה למצוא אותו בכל אותם מרכיבים שקופים. ולמעשה בסופו של דבר, בלי להתכוון, הפכתי למורה לביו-אורגונומי, למנהלת המכללה לביו-אורגונומי שהקמתי אותה, לכותבת ספרים. יש לי פה 11 ספרי ביו-אורגונומי שונים שונים, בתחומי התמחות שונים, נושאים שונים, שמובילים שמובילים לטיפול איכותי. תוך כדי כתיבת הספר, הגשר לאהבה, שמתאר את הגשרים השונים שעברתי כתוצאה מהחומות שנוצרו בחיי, המעצורים שהחיים יצרו לי, למעשה הבנתי שאני רוצה, בנוסף לביו-אורגונומי, בנוסף ללאהוב את מה שיש, לתת לאנשים את היכולת לטפל בעצמם, הן מבחינה אנרגטית, משום ש99.9999% מהמציאות שלנו היא אנרגטית, ויש פה מרכיב שאנחנו חייבים לתת לאנשים כדי שיוכלו להיטיב עם מצבם, ויחד עם זאת, לאן
המודעות שלנו, לאן שהמחשבות שלנו הולכת האנרגיה, לכן צריך גם לטפל במחשבות שלנו. לכן מהמקום של מורה לביו-ארגונומי, מורה בעבר לאהוב את מה שיש, יצרתי איזשהו משהו של החיים שלי, של נועה שלימדה אותי, ונוצר בעצם הקורס של הגשר לאהוב, שהוא למעשה המטפל במרכאות הוא בונה הגשר, והמטופל הוא חוצה הגשר, שמאפשר לאנשים לחצות את הגשר אל מציאות טובה יותר, כי אנחנו יודעים שהיכן שהמחשבות שלנו נמצאות, זה היכן שאנחנו נמצאים, וביום של נחס, הכל נחס, וביום של טוב, הכל טוב, ולכן זה חלק מתוך הביו-ארגונומי, זה חלק מתוך המכלול הגדול, אבל זאת איזושהי תוספת שאני חושבת שהיא מאוד מאוד חשובה לכל אחד ואחד, גם למטפלים וגם למי שרוצה לחצות את הגשר למציאות אחרת. וואו, מרתק. אז אני ממש אשמח לשמוע מה הוביל אותך לכתוב את הספר הגשר לאהבה, ומה מיוחד בו עבורך. בשלב מסוים הבנתי שאני רוצה גם להנציח את נועה וגם להנציח את, את הדרך שעברנו. למי שלא מכיר, אז הבת שלי, נועה גזית, זכרה לברכה, נולדה משותקת מוחין אחרי תקופה ארוכה של הפלות, שבכל הפלה אני אומרת, טוב, טוב שנפל, זאת אומרת, רואה את הטוב בסיטואציה, כנראה שזה היה עובר פגום וטוב שהוא לא הגיע לעולם. וכשנועה הגיעה לעולם וסוף כל סוף נולדה אחרי שמירת הריון, הייתי בטוחה שהכל בסדר. לא האמנתי שאחרי מסכת ההפלות יכול לקרות משהו במרכאות רע. אבל אם אני אדבר על הרע כביכול, אני זוכרת בשמירת הריון היה לי המון זמן לחשוב, וניסיתי לחשוב למה אנחנו מביאים ילדים לעולם, האם זה צורך אגואיסטי שלנו, שיהיה מישהו שיטפל בנו, או פרו ורבו איזשהו צורך חייתי שלנו, או יש משהו מעבר לזה שאנחנו מביאים ילדים לעולם, והמסקנה שלי הייתה שהתפקיד שלנו כהורים, להביא ילדים שיעשו את העולם טוב יותר, שתהיה להם איזושהי תרומה. ובואינה, כל כך צריך להיזהר במה שאנחנו מאחלים לעצמנו, למה שאנחנו מבקשים, כי מה אם לא התגשמה בקשתי, וכאילו כמה תרומה נועה הביאה לאלפי אלפי אנשים שמטופלים בביו-ארגונומי או לומדים את הביו-ארגונומי, הכניסו את הביו-ארגונומי לחיים שלהם כחלק מהמסע שלהם, ואני אגיד, והכניסו עוד את הקורס שמתהווה, גשר לאהוב, שאני מרגישה שכך שהאהבה זאת המהות שלי. אז נועה נפטרה ב-2012, אבל עוד קודם קיבלתי ציווי של לתעד את הדברים ולכתוב אותם, והספר שהוא ממש ככה, הוא בשלבי סיום, הוא בא לתת השראה למי שקורא אותו במקום של, וואלה, גם לי היה גשר כזה, ואני יכול לחצות את זה בצורה הזאת, או אני נמצא בפני חצייה של איזשהו גשר, בפני איזושהי חומה שמפריעה, שמונעת ממני להתקדם קדימה, ואני יכול לחצות את הגשר, ורציתי להיות איזושהי תרומה, אני אגיד תרומה של אהבה, כי בתוך הספר, זה בסופו של דבר, וכמו שאת רואה אותי, אני אימא מאוד מאושרת לשני ילדים על פני כדור הארץ, אני כבר סבתא מאושרת, ולילדה אחת במרומים. ורציתי לתת לכל אחד שמתמודד עם איזשהו משהו, איזושהי תקווה מתוך מה שאני עברתי, אני עוברת עליו בקריאה מדוקדקת עם העורכת המופלאה שלי, סיגל זיו, ואני מאוד מקפידה על זה שזה לא יהיה
מורתי, אלא שזה יהיה השראתי. זאת אומרת שכל פעם שיש משפט שנשמע כאילו שאני מלמדת משהו, אני אומרת, לא, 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 אני בגובה העיניים של כל אחד ואחד שקורא את הספר וצולל איתי אל המסע. בספר הזה אני גם רוצה להעביר להורים שמתמודדים עם ילדים עם צרכים מיוחדים, לאנשים שמתמודדים עם אובדן ושכול, את המסר שאני יצאתי אליו לעולם, או את הגשר שאני עברתי, והוא המקום הזה שאני הבנתי שהנשמה לא מתה. אני הבנתי את מסע הנשמה שלנו. הבנתי את זה שאנחנו לא חיים סתם, ונועה לא חיה סתם, ושיש לי עוד תקשורת איתה. אני גם עברתי את הכאב הנוראי של האובדן שהוא כאב פיזי. זה פשוט, אני עושה את זה פה, במקום הזה שהרגשתי, אני אומרת, כן, אני מבינה, כבר היו לי כלים של לאהוב את מה שיש, של לחקור את המחשבה שאני מאבדת אותה, היה לי את הכל ככה שהתודעתי, אבל היה שם חבל שקושר אותי אליה, ולמרות זה שהבנתי שהגוף שלה זה לא הבית של הנשמה שלה, ודי, את המשא ומתן עם מלאך המוות שניהלתי לאורך השנים, כל פעם שהיא כמעט מתה, אני כבר מרימה ידיים, ואני מבינה שאני כבר לא יכולה, שהנשמה שלה כבר מבקשת להשתחרר. הכאב הפיזי היה נוכח בגוף שלי. וכשעברתי טיפול אנרגטי לשחרר את הכאב הפיזי, יכולתי לקבל את האובדן שלה גם בראש וגם בגוף שלי. וזה המקום שאני כל כך רוצה להעביר הלאה, את השילוב בין המחשבה שלנו, כי כל מחשבה שמתווכחת עם המציאות היא גורמת לנו לסבל. והיכולת שלה, אנחנו לא יכולים לשנות את המציאות. אנחנו יכולים, תסכולים, אני יכולה לקבל אותם, ואני עוברת תסכולים, כי אני רוצה כל הזמן לעשות את הדברים עוד יותר טוב, עוד יותר טוב, וליותר אנשים, ולפעמים המציאות היא כזאת שאני לא מצליחה לעשות את הדברים יותר טוב, ואני לא מצליחה לפעמים להגיע לכמות האנשים שהייתי רוצה שיגיעו וישמעו אותי, וזה בסדר, זה מוביל אותי לדייק אותי, והתסכול תמיד מצמיח אותי, וגורם לי לצעוד בצד הבא. ומה שאני רוצה להביא זה את המקום, וזה הגשר לאהוב, את המקום שאנחנו לא יכולים בלי העבודה התודעתית של להבין את המחשבות שגורמות לנו לסבל, ולטפל ברמה האנרגטית באותן מחשבות כדי לחיות חיים טובים יותר. למה אני מתכוונת? המחשבות שלנו הן תולדה של אנרגיה שמגיעה איזשהם קשרים נוירונים במוח. אני לא אכנס לזה כי אני מפחדת שאני פה אפול בהגדרות מדעיות לא מדויקות, אבל אני רוצה להגיד שהמחשבות שלנו מושפעות גם מתודעה קולקטיבית, הן מושפעות מפעימות חיים קודמות, והן מושפעות מירושה רגשית שקיבלנו מעץ המשפחה שלנו, וכמובן מרגע ההפריה, ההיריון, לידה וציר חיינו, כל מיני אירועים שקרו לנו, שיצרו לנו את דפוסי המחשבה ואת הדרך שאנחנו מפרשים את המציאות שלנו. את הירושה הרגשית הזאת שנמצאת בתוכנו, כמו את הכאב שהיה לי, הכאב הפיזי שהיה לי כשנועה נפטרה, או בדמי ימיה, עוד בזמן שהייתה בטיפול נמרץ, אני לא יכולתי לשנות את זה במחשבות. אני הייתי צריכה את המרכיב האנרגטי לטפל, ולכן אני כל כך מתרגשת, אני אומרת, עם הגשר לאהוב בעקבות הספר, הגשר לאהבה, לתת את שני הדברים המשותפים, לשלב בין שניהם, ולתת לאנשים, להיות תרומה לאנשים במשהו שמאוד יוכל להציל אותם מעצמם, מהמחשבות שלהם.
אז נוגי בעצם זה בתוך הספר של הגשר לאהוב, ואני יודעת שיש לך את זה גם בקורס. האם כל מה שאת מדברת עכשיו, זה מה שכלול בתוך הטכניקה הניסית הזאת שאת מלמדת, הנס שבמחשבה? אני כן, אשמח אז שתפרטי על זה. אוקיי, אז בתוך הקורס, ואני עוד לא יודעת אם זה יהיה בתור, כלומר, זה היות ואני ממש בפיילוט ובהתלהבות מזה שתפסתי את עצמי, שבעצם הלב שלי, הוא לא רוצה, הוא לא יכול להכיל רק ביורגונומי, והוא לא יכול להכיל רק חקר תודעה, הוא זקוק לשניהם ביחד, ואז פיתחתי כלי מתוך הביו-ארגונומי שאני יכולה להנגיש אותו להרבה אנשים כפרומו למי שירצה להעמיק בתוך הביו-ארגונומי, כי הביו-ארגונומי זה כלי שאני קוראת לזה כלי שאנשים אינטליגנטים צריכים ללמוד אותו, או רוצים ללמוד אותו, או מכילים אותו, או יכולים ללמוד אותו, כי הוא מורכב מכל מיני מרכיבים קוגניטיביים שמפעילים את האנרגיה. ורציתי לעשות משהו הרבה יותר פשוט, משהו נגיש, אנחנו ב-2025, אנחנו רוצים את הדברים מהר, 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 מהר. ואז נולד בי, נבט בי הרעיון, שאני אקח את המחשבות שכל כך כל כך מאמללות אותנו, ואני אטפל בהן ברמה האנרגטית, והכלי האנרגטי שאותו אני נותנת בקורס, אני קוראת הנס שבמחשבה, זה פיתוח מכלי ביו-ארגונומי אחר, שהנס הוא שהמחשבה נשארת אותה מחשבה, אבל הרגש שלי, מה שאני מרגישה, התסכול שהיה לי, הוא פשוט מתפוגג. כמו המקום של האבל שהיה לי, שהתפוגג כשטיפלתי באנרגיה. ואת זה אני רוצה להעביר הלאה, לשלב, להעביר אני רוצה שהתלמידים של תלמידי הביו-ארגונומי, ואנשים שרק באים אפילו לטעימה, יוכלו לגעת, יוכלו לטפל במחשבות שלהם, לא רק בתודעה, אלא גם כן באנרגיה. וזה הנס, זה הנס שאני רוצה להנחיל, או שאני כבר מנחילה אותו. כן. אז את כבר מנחילה אותו, כמובן, ואני רוצה להגיד שזה כלי מדהים של הנס הזה שבמחשבה, שאפשר להבין שאנחנו סובלים בגלל הרגש שמוצמד למחשבה, ובעצם דרך התהליך שאת מעבירה את האנשים והכלי שאת נותנת, הוא איך בעצם להצליח לפוגג את הרגש ולהישאר עם מחשבה כידיעה, בלי כל הנטל והעול הרגשי שמכביד על החיים בעצם. אז ממש תודה על הכלי הזה, שאני חושבת פה זה ההתעוררות שלך למקום החדש, להביא את האורות החדשים האלה. ואני שואלת אותך מהמקום שאת נמצאת, ומהמקום שיש כל כך הרבה אנשים בארץ היום עם אובדן, אז אני שואלת אותך, איך מתמודדים היום עם אובדן אישי כזה עמוק, ועדיין מצליחים לבחור בחיים, באור, ביצירה? אז אני הייתי צריכה, אני אומרת בקורס של ביירון קייטי, בבית ספר של ביירון קייטי, אני הייתי צריכה לחקור את המחשבה, זאת אומרת, יש דף שיפוט, והשאלה השישית, מה הדבר שבשום פנים ואופן אתה לא מוכן שיקרה? ואני כתבתי, אני לא מוכנה בשום פנים ואופן שנועה תמות. אני לא מוכנה לחוות את האבל במותה של נועה. עכשיו, על כל מחשבה אתה עושה את ההיפוך. וההיפוך היה צריך להיות, אני מוכנה לחוות את המוות של נועה, ואני כאילו, אני מביאה את זה לאותם אנשים שמתמודדים עם אבל, כנקודה למחשבה. ואמרתי, לאכול ארוחות. למה, כאילו, איזה דבר טוב יכול לקרות בזה שנועה תמות? ואז הלכתי אליה, ואז אמרתי, אוקיי, לכל אלה
שמתו, לכל מי שמתמודד עם האובדן, לאור זה שאני קראתי המון ספרים ואני ממליצה לקרוא את הספרים של החיים לאחר המוות ועוד כל מיני ספרים שהמוות טוב לחיים ואפילו אני התחלתי את הדרך עם בריין וייס על זה שהוא הפנט אנשים ופתאום גילה שאנשים מדברים מפעימות חיים קודמות והוא פסיכיאטר וזאת הוכחה לכל מי שזקוק לשכל ואני הייתי זקוקה לשכל, באתי לעולם האנרגיות מאקדמיה כשלמדתי תואר שני ותוך כדי זה ביורגונומי וכל הזמן הייתי צריכה הוכחות של השכל שבעצם יש פעימות חיים קודמות ואז המקום הזה, זאת אומרת, של התובנה שהם נמצאים במקום טוב, הנשמה שלנו היא פרפר ואנחנו על פני כדור הארץ גולם, והנשמה שלנו היא נצחית, וכשאנחנו מבינים שכשהוא מת ואין דבר כזה מת מוקדם מדי, יש לנו את הרגע הלידה שהנשמה נכנסת דרך צ'קרת הכתר אל הגוף, ורגע המוות שהיא יוצאת, ואנחנו מתנהלים על פני העולם כמו CD זאת אומרת שיש לנו את ההתחלה של הסרט ואת סוף הסרט שקבענו אותו מראש, ואין מוות שהוא לא מתוכנן. דרך אגב, אני חוויתי עם נועה 3 נקודות יציאה. בתוך ה-CD יש לנו מין שערים של יציאה מהחיים והחלטה אם לחזור. ופעמיים נועה כבר הייתה למעלה ואני התחננתי בפניה שתחזור בפעם האחרונה. התחננתי בפניה, כל המערכות קרסו. התחננתי בפניה שהיא תחזור לעוד שנה, והיא חזרה לעוד שנה בדיוק. ביום שבו אני התפללתי, זה היה היום ששוב פעם קרסו כל המערכות, ולקח לי 3 חודשים, היא אמרה בתקשור שלקח לי 3 חודשים, עד שהבנתי שאני צריכה לשחרר אותה. היא אומרת, אני חיכיתי שאתם תשחררו אותי, זאת אומרת, בתוך המקום הזה. אז מה שאני רוצה להגיד למי שמתמודד, זה שאין מוות מוקדם מדי, זה הכל בחירה של הנשמה. גם כשהורגים אותך, גם כשרוצחים אותך, גם כשאתה מת ממחלה. אז אני יכולתי לראות את המקום הטוב של נועה, היא השתחררה מכיסא הגלגלים, היא נולדה משותקת מוחין, ועם בעיות בריאות קשות, וזה כמו שפרפר שיוצא מהגולם מכיסא הגלגלים. אבל איזה דבר טוב יכול לקרות לי? ופתאום עלתה לי תשובה מהבטן, והתשובות הן לא מגיעות מהראש, הן מגיעות ממוח הבטן, הן מגיעות מהלב, והן עולות למעלה, וממש הרגשתי את התנועה הזאת שהתשובה עולה. אמרתי, אם היא תמות, אני 27 שנים, כלומר, אני כבר 27 שנים דואגת שהיא תמות, כי כמה חודשים אחרי שהיא נולדה אמרו שיש לה מום בלב, היא לא תוכל לחיות, אז 27 שנים אני דואגת לה, ומי שדואג יודע שזה כמו מסמרים שזורמים לך בדם, כאילו, אתה לא יכול לנשום, ואמרתי, אז ימות הפחד שלי מזה שהיא תמות. ואז אמרתי לעצמי, אתה עוד תשובה, ואמרתי, אני לא צריכה לחכות שהיא תמות כדי להמית את המחשבה שלי, את הפחד שלי, מזה שהיא תמות. ואני זכיתי 3 שנים לחיות בשמחה עם זה שהיא חיה. עד כדי כך שהיא אושפזה בבית חולים באיזשהו מצב, ואני אומרת, אוי לא, עוד פעם אשפוז, ואז אני אומרת לעצמי, רגע, אם היא מאושפזת, סימן שהיא חיה. וראיתי כל קושי בכל דבר, וכל כאילו אובדן שמתקרם, שלא, הנה, יכול להיות אובדן, אבל איזה יופי, אני חגגתי את חייה, 3 שנים לפני מותה. עכשיו שהיא מתה, היא לא מתה, וכל מי שאיבד מישהו, הוא בעצם מרגיש אותו בלב, הוא מרגיש אותו בידיים, בראש, בכל מיני דברים, הוא מתכחש לזה, אבל זה קיים. עכשיו, כאילו אין לי נוסחאות, אין לי נוסחאות. אני יכולה להגיד את המרכיב האנרגטי, יש אנשים שמטפלים באנרגיה ואני אומרת, ומשחררים את הכבלים האנרגטיים שקושרים בינך ובין המת. זאת ישות משותפת, אנרגטית, שעם רקמה אנושית אחת,
שאם תלך משהו בי, שכחתי את הציטוט כרגע, פעם זכרתי את זה, זאת אומרת, משהו בך ילך בי, משהו יקרה בך, זאת אומרת, אנחנו רקמה אנושית אחת, אנחנו ישות אנרגטית, גם אם אנחנו לא רואים אותה בפיזי. אז אני בעד לטפל במרכיב האנרגטי ובמרכיב התודעתי. אני אומרת, יש ספרים, יש קורסים, בקורס שאת משתתפת עכשיו, יהיה קורס, יהיה גשר, אני קוראת לשיעורים גשר, כי זה גשר של תודעה בנושא של המוות, והדבר הנוראי ביותר שקורה לנו, איך אנחנו מתמודדים. אני רק מלמדת אותי, אני לא מלמדת תיאוריות, אני לא מלמדת דברים שאני לא עברתי אותם. מאוד חשוב לי להיות מאוד אותנטית ולהעביר את מה שהחיים לימדו אותי, את מה שנועה לימדה אותי. אז נוגי, תגידי, בהמשך של כל הכלים שאת רכשת, אם מישהו ששומע אותך עכשיו ונמצא בעצב, בפחד או בבדידות, מה את היית אומרת להם? אמ, אני הייתי אומרת, בואו נחשוב בואו נחקור את המחשבה, ובואו נטפל בה גם מבחינה אנרגטית. בואו נשלב בין שני הדברים, משום יש מצבים שאנחנו אומרים, זה פיזי, זה כאילו, על מה את מדברת? מה השטויות האלה? אין לי כסף, אין לי, זאת אומרת, אני איבדתי, הבית שלי נחרב. שום דבר בחיים שלנו שקורה לנו, זה לא חלק מתוך מסע הנשמה שלנו. ומה שאני שואלת, כלומר, אני לא אגיד למישהו מה לעשות, אני רק יכולה להגיד מה שאני עושה, כי אני לא רוצה להיות בעמדה של מורתית, אלא אני אגיד, כשאת נמצאת בתוך מחסום, כשאת נמצאת בתוך קושי, מה את עושה? זה הדבר היחידי שאני יכולה לבוא ולהגיד. ואז אני אומרת, מה הנשמה שלי רצתה ללמוד מהסיטואציה הזאת? מה אני לומדת? וכל קושי וקושי שהיה לי, כל חומה שהייתה לי בחיים שעצרה אותי מלהתקדם, הובילה אותי לאיזושהי תובנה, לאיזשהו קורס, לאיזשהו אדם מיוחד, לאיזשהו משהו שמצאתי את האור. אז באמת אנחנו לקראת סיום, אני מאוד אשמח לשמוע ממך מהו הדבר הבא עבורך, ומה היית מאחלת לכל מי שבוחר לצעוד על הגשר לאהוב. הדבר הבא עבורי, אה, אני אומרת כאילו, אני מגמגמת רגע. למה אני מגמגמת? משום שאני מלמדת ביו-ארגונומי משנת 2002, ואני הייתי ביו-ארגונומי מוחלטת, ואני עכשיו מרגישה שאני מכניסה לתוך הביו-ארגונומי, אני יוצקת את התודעה ואת האהבה ואת העבודה, לא רק מהאנרגיה, אלא מכיוון הלב. ואני מרגישה שאני עכשיו, עם הפיילוט שיצאתי עם גשר לאהוב, אני מתחילה מסלול חדש. והדבר שאני מאחלת לאנשים שיבואו, אני רוצה שוב פעם סדנאות פרונטליות ובזום בכמות גדולה של אנשים, שאני אוכל להיות תרומה לכמה שיותר אנשים, להיות שמחים יותר, מאושרים במערכות היחסים שלהם, קודם כל במערכת היחסים שלהם עם עצמם, ואחר כך בסובב. השלום מתחיל בתוכנו, בתוך הלב שלנו, ומשם הוא יוצא ומוקרן החוצה. אז זה מה שאני מאחלת לכל מי שרוצה להצטרף אליי, וגם לאחרים. יש כל כך הרבה מנחים נפלאים בארץ, לצעוד בדרך של האהבה, של לאהוב את מה שיש ואת מי שיש, ואת מה שקורה לנו כחלק ממסע הנשמה שלנו על פני כדור הארץ. והמדהים הוא שכשאנחנו מבינים את השיעור של, רגע, אני ביקשתי את זה, פתאום הקושי מתפוגג. אז לפעמים אני אומרת, אתה רוצה להיות צודק או חכם? ואני רוצה להיות חכמה עם מה שמתנהל, עם מה שמגיע אליי, ולהעביר את החוכמה הזאת לאחרים. טוב, אז ממש תודה רבה. בעצם מה שאת אומרת זה ללמוד לקבל את המציאות. כלומר, כל מה שבא לפתחי בא לפתח אותי,
ובצורה כזאת אנחנו לומדים לחקור את הדבר, ללמוד, לצמוח, לגדול, מאשר להיכנס לאיזה קורבנות של למה זה קורה לי. אז תודה על כל המתנות שאת מביאה לעולם, וואו. ותודה לך ותודה לנועה, זיכרונה לברכה, שדרכה ובזכותה כל המתנות שלך עלו, כל הגשרים שאת מביאה בין אנרגיה לתודעה. אז תודה על כל הכלים שלך, תודה על הספר שעומד לצאת לאור, ועל הקורס שלך, של הגשר לאהוב, שהוא קורס מדהים, ואני ממש ממליצה עליו. אז תודה רבה, נוגי. תודה רבה רבה רבה.